בשבת שעברה יצאו למרעה חקלאים פלסטינים מאום אלחר שבדרום הר חברון בליווי פעילים של תאיוש. כוח צבאי שהגיע לסלקם התחיל בביצוע מעצרים בטענה כי הם מפרים צו שטח צבאי סגור. למרות שבור מים החיוני לשתייה קיים באזור, התושבים הורחקו מהשטח ל-15 יום. נשאלת השאלה, מה משרתת מדיניות המונעת גישה למים בסיוע של קיץ מדברי מתושבים שאינם מחוברים לתשתיות מים בסיסיות? הפעולה באום אלחר אינה יוצאת דופן, אלא דבר שבשגרה. יש לציין כי אובדן הגישה למקורות מים טבעיים מאלצת את הפלסטינים לרכוש מים ממחליות במחיר שנע בין 35 ל-50 שקלים עבור מטר מעוקב. על פי נתוני בצלם, ההוצאה הממוצעת של משפחה בישראל על צריכת מים מגיעה ל-1.3% מההכנסה החודשית, בעוד ההוצאה של משפחה פלסטינית באזור דרום ההר יכולה להגיע לשליש. לצורך השוואה, תושבי אום אלחר צורכים 28 ליטר לנפש בממוצע ביום, ואילו שכניהם בהתנחלויות הסמוכות צורכים כ-211 ליטר. האם הנתונים האלו בנושא המים מועברים לחיילים שנשלחים לבצע את צווי ההרחקה והריסת בורות המים של הפלסטינים? אולי אם המידע הזה היה ברשותם, הם היו פועלים אחרת. המקרה של צווי ההרחקה באום אלחר ובקרים נוספים נחשפו אך ורק כי פעילי תאיוש ומצלמתם היו במקום.